שלום, אני קוראים לי הדס. אני היום ספרת על הגן שלי. קוראים לגן שלי קאנומי, ואני בת 5.5. ואני אוהבת את חברות שלי, ואני משחקת איתם, וכל יום שאנחנו גומרות לשחק, אז אנחנו מסדרות, ואז אנחנו מתפללות. ויש לנו גם שיר של תפילה. ואז בסוף הגן, אבא או אמא לוקחים אותי או אחיות שלי, ובבית אני אבא חני או אמא סוחטות לי מצטפוזים ואני יורדת למטה. לא? כן.